זה מה שחוזר מהצבא. אז זה עומרי, מבחינתי. זה מה ש... זה והארון שלו ו... אנחנו בחדר שלו ישנו, 3 חודשים. לא יודעת, אתה כנראה מנסה לאחז במה שנשאר. המיטה שלו, בריח שלו, ב... בקרית שלו. בשמיכה שלו. הרגשנו אותו. בקרית שלו, אני יושב עם הקרית שלו. חשוב לי. אני מרגיש... פה הוא שם את הראש, מה? הוא איתי. הוא איתי. הוא איתנו. גם חברים, עבודה וזמן, סדקים של אמונה אחת בחושך, איך הכל נראה חיקוי זול של זהב. זה סיפור הגבורה של כוח פרץ. בראשו עמד עומרי, מפקד כיתה בצנחנים. היום המשפחה שלו מגיעה בפעם הראשונה לפגוש את אנשי כיסופים. רבים מהם ניצלו בזכותם. הגורלות נקשרו באותו יום. נראה לי שזר לא יבין זאת. התחתנתי שבועיים לפני. לפני השביעי באוקטובר. עומרי היה כאילו. מאושר וחגג בחתונה. הפעם האחרונה שראיתי אותו זה החתונה שלי. ביום הכי שמח שלי. אני נורא מצטערת שקמתי מאוחר ביום שבת. מספיק מוקדם. הייתי מספיקה לדבר איתו. זה חלק של וסט שמחבל, שחיסלו אותו פה, וזה שאריות. בשבעה באוקטובר, עומרי מוקפץ עם הצוות שלו לצומת מעון. שם הם מחסלים מחבלים, ואז הם ממשיכים הלאה לכאן, צומת רעים. הצוות של עומרי, צוות פרץ, עמד פה באזור הזה של 101, ועל הגשר עמדה סוואנה עם מחבלים. אתה רואה עוצמה אדירה, עם כוח אש ונגביסטים שיורים, לא יכלו עליהם. וככה הם הגיעו גם לקיבוץ כיסופים, הם הרגישו הכי חזקים בעולם. לקיבוץ כיסופים הגיעו מחבלים בבוקר. הם תוקפים בכמה חזיתות וחוטפים את שלמה מנצו, בן 86. אשתו מזל מספיקה עוד לברוח לשכנה. אבל עד שכוח פרץ מגיע, כל התושבים בשורה הזאת נמצאים תחת סכנה של מוות או שבי בעזה. ובזמן שהם פרסו פה לאורך החורשה פה, נפתחה עליהם אש. עומרי נתן פקודות והתחילו לדלג קדימה לכיוון הבתים. החורשה הזאת חשופה לגמרי, והם מסתתרים מאחורי גזעי עצים בקושי רב, משיבים אש ולא נסוגים לאחור. זה כדורים שהם חטפו פה. כל הגזעים פה עם סימנים של ירי. כי מחבלים ירו אש צולבת מכל הכיוונים. מתן מלכה נהרג פה ביציאה פה מהמבנה. בר ינקלב. פה הוא נהרג, ממש בנקודה הזאת. עומרי ורגב הגיעו עד לנקודה, עד לקצה, עד לחנייה. ופה הם מצאו את מותם. יש פה חיבור שאי אפשר להסביר אותו. אז זה המקום האחרון. מי שלא היה פה באותו יום לא יוכל להבין את זה. והחבר'ה האלה, מה שהם עשו, זה פשוט מדהים. פשוט מדהים. הם נתנו פה פייט, דור הטיקטוק הזה. נתנו פה פייט לא נורמלי.
זה מה שהוא כתב, המחברת שלו. אנשים נפלו על האדמה הזאת כדי שנוכל לחיות פה בשלווה, ועכשיו תורנו לתרום כל שביכולתנו. כאילו, בנקודה הזאת, הוא מפקד וגיבור שרץ. אבל הוא אח שלי הקטן. בזמן מתקפת המחבלים, בני קיבוץ כיסופים היו בבתיהם וספגו אבדות גם בנפש. הם פונו לים המלח ומאז הם שם. כששמעו שהמשפחה של עמרי פרץ מגיעה, היה להם חשוב לבוא גם, להגיד משהו. תודה. תודה. רק תזכרו תמיד. צריך לזכור. וזה הבית שלי. נכון. פה. פה עוברי נהרג. איפה שהעץ הזה פה, עם השלט ששמנו? כן. פה בדיוק. אז אני שמעתי מבחוץ את כל המלחמה. רואה את הכתובים? הנה, זה היה לפה. לכאן. כן, אני רואה. תסתכל שם על הזה, על החרצינה. כדור נכנס לשם. במרחק כמה צעדים מהמקום שבו לחם צוות פרץ, נפגע רפי מצרור יריות מחבלים אל תוך ביתו. יחד איתו היה שם גם הנכד, פצוע. הממשלה שלנו, שלצערי אף אחד מהממשלה לא בא לתת לי חיבוק. עזוב, לא רוצה, רק חיבוק ותגיד אנחנו איתכם. כמו שאתה נתת לי חיבוק, איך שנפגשנו, אפילו שאתה לא מכיר אותי, כי הגורלות שלנו עכשיו בחיבוק הזה הם ביחד. מהממשלה אפילו פקיד לא הגיע לכאן. כלום. התעלמות מוחלטת. מוחלטת. ועכשיו אני אשמח שאתם תספרו לי לילד שלכם. זה הבן שלי. איזה יפה הוא. זה מהאימא. איך אני יכול להגיד לאבא או לאימא שהבן שלכם נפל כאן כדי להציל אותנו? תודה זה לא... זה לא. אמא אורית, אבא עופר, והאחיות עדי ועמית המשיכו להסתובב עוד במקום הזה. שאם אני חופר פה באדמה, אני נמצא עוד. כן? הכל מגלל הגשם. זה גם כנראה קשור למשהו. חיפשו סימן, כל סימן. ופתאום זה קרה. יום! יום? מה זה? דיסקית. וואו. לא, תקשיבי. יום, מצאתי את הדיסקית של רגב. וואו. דיסקית של רגב. אני בהלם. יואו, אני רואה לך. וואו. רגב עמר הוא הנגביסט של צוות פרץ. הוא נהרג ממש ליד המפקד עומרי. כן. אני פה בכיסופים, אחי, שתדע שמצאת את הדיסקית של רגב. הוא על הרצפה. וואו. שפשפנו, פתאום ראינו רגב. תצלם את זה. אני מצלם לך ושולח לך, אחי. ושומר לך. ושומר לך את זה, אחי, באהבה גדולה. אוהב אותך מאוד, שאתה יודע את זה. תודה רבה. זה התמונה של הצוות. זה צוות פרץ. ואתם רואים אותם מחייכם, כי זה משהו שאומרים מאוד ימין בו. כתב במחברת שלו, כיתה שתהיה חזקה כמו אגרוף. זאת הוא ימין, שהם יהיו מלוכדים ביחד, ובקרב הזה הם פשוט היו ככה. אני עדיין שולח לו וואטסאפים כל הזמן. שתדע שאני מתגעגע כל הזמן, שומע את הפלייליסט שלך, מתגעגעים ומחכים לראות סימן ממך. אוהב אותך מאוד, ילדי היקר. מצטער שלא הצלחתי לשמור עליך. אבא.